קניון נוירון CF9. מרגע תשלום, אופניים מגיעים תוך 48 שעות. בקופסה הראשונה מגיעים אביזרים שמזמינים ביחד עם האופניים. במקרה שלי זה המתקן לבקבוק והאוזן של ההילוכים. בפנים ישנה קופסה יותר גדולה. בתוך הקופסה ישנם הוראות שימוש, מפתח מומנט, האופניים מגיעים עם פנימית, משחרר את האוויר כדי להוציא את הפנימית. החישוק כבר מוכן עם סרט בידוד. מכין חומר איתום, לפי הגדרות היצרן, 60 מיליליטר בפעם הראשונה. מוציא את הראש של האבטיל, מכניס את החומר פנימה, מחזיר את האבטיל, מנהל אותו ומנתח. הכבל כבר נמצא במקום, צריך רק להוציא אותו קצת החוצה ולחבר אותו לדרופר. בודק שהדרופר עובד כמו שצריך. שם חומר שמונע מהמות של הדרופר לתפוס שליטה. מחזק, לא עד הסוף, רק כדי לבדוק שהגובה מתאים לי. קניון נותנים משאבת לחץ כדי להפך את הפנימים. לאחר כל ניפוח של 50 PS צריך לפמפם 20 פעם. מאזן את הזווית של הכיסא, משתמש במפתח מומנט כדי לסגור לפי הוראות היצרן. האופניים מגיעים עם מערכת XT מלבד השיפטר שהוא SLX. לכן אני משחרר את הכבל מהשיפטר להילוכים ומחליף אותו בשיפטר של XT. כולה מאוד פשוטה, סך הכל כבל חדש ומותח וזה עובד מיד. הכיוון מאוד סלחני במערכת של XT. מהדק כדי לכוון את הזווית, ואז עוד פעם משתמש במפתח המומנט כדי לסגור בעצמה נכונה. השרשרת מגיעה עם גריס ומייד ומוריד את גריס בצורת אלכוהול ושם שמן יבש. בפייס היו המון תלונות שברכיבה הראשונה הברגים משתחררים. לכן החלטתי לפני הרכיבה הראשונה לעבור על כל הברגים ולראות שכולם סגורים לפי הגדרות היצרן. לאחר שעברתי על כל הברגים לא היה אפילו בורג אחד שהיה צריך להדק.